אז מה קורה אנשים? כאן אדיר, והיום אנחנו בסרטון חדש של אוטופיה, והיום אנחנו בפרק מספר 10, ואת האמת, למי שלא ראה עדיין את הפרק הקודם, אז יש קישור בתיאור ובאי מצד ימין, ואחרי זה תחזרו לסרטון הזה, כי בפרק הקודם אנחנו הגענו לחללית הזאת. עכשיו, מהפרק הקודם, את האמת, המון אנשים בנו פה כבר המון דברים, ואני רוצה טיפה לעבור על זה, כי אני כבר לא יודע מה יש פה. אז יש פה את המעבדה שניאון בנה, שזה די מגניב שהוא בנה את המעבדה הזאת, זה לחלוטין יעזור למדענים שלנו, ויש פה את האזור, איזה אזור זה דקה? זה החוות גזרים, כן, החוות גזרים של נועם, אני אגנוב לו טיפה גזרים כי אני צריך, את האמת יש לי, אבל אני בכל זאת אקח, ו... אין לו כאן, הוא לא גדל שם, הוא לא גידל שם, גרוע שלו. יש פה את חדר העצלנות של אנדר, הוא די עצלן, יש לו פה מיטה, צמוד למקלחת, רק חסר טלוויזיה וזה, אני יכול לחיות פה. ויש פה את הספרייה של רם, אוקיי, בוא ניכנס לבפנים, אוקיי, הנה החוב של שני דיימונדס, או בשביל המאפייה, אוקיי, יש מאפייה? מאפייה או מאפיה? אני לא בטוח. ספרים למכירה 10 טופיות לספר. או, די מגניב. אני לא בטוח כמה טופיות יש לי. נראה לי לא הרבה, כי יש לי רק... זה כל הרכוש שלי בעיקרון. ומי שלא מחזיר את הספרים, אני ארדוף אותו עד סוף חייו. זה נשמע טיפה כמו איום, אז אני לא אקח שום ספר, כי אני לא אחזיר אותו. ואם אתם רוצים את החיות שלכם, אוקיי, אני אלך. אני לא רוצה להתעסק בזה. חדר אימונים. וואה, זה חדר האימונים נראה לי של קאי, כן? נראה לי חדר האימונים של קאי? מה זה עושה? לא עושה כלום. אני מנחש שלוקחים בואו, אין לי בואו, אבל יורים על זה. אני מנחש? אני לא בטוח. הנה כן, יש פה בואו ויורים נראה לי על זה ועליהם. נראה מגניב. אני נראה לי אבוא לפה אחר כך כבר. חדר המנועים, אוקיי, חדר המנועים זה נראה אחלה מקום דווקא. מכונת חמצן, אוקיי, אני לא אקח את החמצן שלנו. ויש פה, אוקיי, יש פה אנרגיה, יש פה... עצמות? אוקיי, אני לא אסתכל על זה יותר מדי. נראה מגניב, נראית כמו מכונה מאוד מאוד מתוחכמת. אני אבוא לפה אחר כך, אבל אני כבר אהיה שם אחר כך, זה נראה אחלה מקום. המסעדה של אימרי! זאת נראית מסעדה ממש ממש יפה, וממש נוחה גם. טוב, לא נראה לי שאני יכול להיכנס לשם, חבל שהוא לא שם שלט. בוא נראה חדר המיטות. אני ישן פה, יודעים מה? אני ישן פה, מעכשיו אני ישן פה. הווטרינריה של ליאור הווטרינר, אוקיי, פה יש פה חיה, כאן הווטרינר יושב, אוקיי. טוב, זה נראה אחלה מקום, אין לי חיות מחמד, את כולם רצחו בעיקרון. יש פה חיות מחמד של מישהו, נראה לי שזה פינת החיות למסע, אוקיי, זה מגניב זה, של אימרי ונויה. זה כאן יבנה אזור הגיאולוגיה, לא נראה לי זה יבנה אף פעם, אנחנו מטסים עוד מעט. ואני לא יודע מה זה, טוב, זה יישאר שם רגיל. וכאן הסיפון, כמובן. ואני, יודעים מה? מעכשיו אני אשב כאן. לא, אני אשב כאן, זה המקום שלי. ויש משהו למעלה, אני רואה שם משהו למעלה, זה משהו ורוד. אוקיי, זה כן נראה כמו חזיר, אז אני מנחש שמייגה בנה את זה. ואני אחזור לבפנים, כי אני מפחד להיות פה די גבוה, חייב לומר. אני אחזור לבפנים. ונראה לי שזהו, סיימנו לעבור על כל החללית. אבל וואלה, אני אשים פה דלת. אני אשיג חומרים, אני אשים שם דלת. נכין, זה אוקיי, זה יותר דלתות ממה שאני צריך, אבל אני אקח אותן בכל זאת. ונעשה את הדלתות ככה. בום! זהו, אז זה מה שאני בניתי. ואני חושב שכן, זה היה הכל. אז אמרו לי שבקרוב יש כאן מפגש, אז אני פשוט אשב כאן. אני לא מאמין, סוף סוף לחזור הביתה. כאילו, הביתה? היית קוראת לזה הביתה? הייתי קוראת לזה הביתה, זה מספיק קרוב. בוא נמצא את כולם. רגע, אבל כולם, איפה הם? אני מניחה שנגלה ביח. בוא נלך. די, כבר נמאס, כמה אנחנו צריכים ללכת? אז האמת שבדיוק הגענו, חברים. מה זאת אומרת בדיוק הגענו? אין לכם מה לשאול שאלות, לכן אני תנסות להציל לכם את החיים, קדימה. רגע, אתה לא בא איתנו? לא, אני זקן, העצמות שלי חלשות. חללית כזאת, אני שובר שם בפנים. אוקיי, אני מניח. אלון, יש לנו כאן אורחים קצת לא צפויים, אבל בוא אחריי, זה לא כזה נוראי. בוא מהר רק, אל תדבר איתם, בוא. שלום לכם. אמרתי לך לא לדבר איתם. אילי, נראה לי שאלה אנשים שאווירון שלח, שכאילו
רוצה שנהרוג, מה אתה חושב? נראה כאילו הם רוצים שנהרוג אותם, תשמע, יש להם פרצופים של מוות. אז אלון, החללית שלך הזאתי ששם הייתה מאפנה מדי, אז הכנתי את זאתי, ויש לך ממש כאן את הכפתור הזה, אתה רואה אותו? יותר שאני כבר יודע מה הוא עושה, כן. אתה בעצם הולך לעשות אוויר המואקבר. אוויר המואקבר. אני אין מה הם מדברים. אני כמעט בטוחה שהם מדברים על פודינג וניל. אוקיי, רק לבטיחות שלכם, אני אוסיף את זה כאן, וכן, זהו, אתם מוכנים לטיסה? לא אכפת לי, תכף טסים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. אני מרגישה שמשהו לא טוב, אבל אין לי פרוץ. אילי? אלון? אבירם וואקבר! רגע, אז אנחנו פשוט הולכים להמריא בלי רפאל וזוהי לבד? אני הכנתי כיסאות בשבילם, אני לא יודע אם הם יגיעו. אני אומר שהם לא יגיעו ויהיה בסדר, חבר'ה, אין מה לדאוג, הם לא יגיעו, היה לנו מסיבה ממש לוויה, השכרה ממש נחמדה לכבודם, והיה הרבה אורחים, והיה עוגה, והכל היה בסדר, ואנחנו לא צריכים את זה פה. טוב, זה לא משנה אם הם איתנו. או לא איתנו, אנחנו עדיין צריכים להמשיך במסע, ותחשבו על זה, זה מה שהם היו רוצים. אז קדימה, בוא נמשיך. תזכירו לי עוד פעם על מי מדברים, מי אלה? טוב, נועם, הגיע הזמן שנתיק את החללית. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש. הנה, רעש הזה מגיע משם נראה לי. נראה לי שהשלט הזה די מסגיר שיש פה אנשים, ואני כמעט בטוח שעם השלט הזה זה האנשים שלנו. שתיים. טוב, אנחנו חייבים לגלות מה יש שם, אנחנו צריכים לזאת כולם, בוא עכשיו. אוקיי, אוקיי. שתובה. רגע, אבל אם יש משמצות למטה, אולי לא נראה לי שם. לפעלב, אם יש סיגו שלך, אבל גם שלנו שם, אנחנו חייבים להם. אחד! חכו לנו, חכו לנו, אנחנו פה, חכו לנו! חכו, אנחנו רצים, אנחנו רצים. יש מקום? כן, אוקיי. היי. מי אתם? רגע, איפה היית לך? האמת שהיינו בעבר, היינו תקועים קצת יותר ממה שאתם הייתם, אבל עכשיו אנחנו פה, זה מה שמשנה. כן. אוקיי. אומי גאד! זוהי! רפל! הם חזרו! שלום! רפל? זוהי, מה אתם עושים פה? טוב, אני מניח שנתחיל את השיגור מחדש. שיגור! שיגור!